מה זה? אני לא מבינה. מה, אתם בבית מלון? לא. אז שרה, בואי לסדר את העמיתה שלך. לא, אני כאילו משרתת, לא הבנתי. ונועם, בוא, אני לא מבינה. המילים שלך, הג'קטים שלך. גם עדל שרה, בואי לסדר, תקפלו, מה? לא מבינה. כל אני צריכה לעשות בבית הזה? לא, מה זה קשה לכם בכלל להכניס את הכיסא לתוך השולחן. לא, אני צריכה להירגע. מה זה? אני בשוק. מכינה לכם אוכל ליום שבת ושישי, ואני צריכה לאכול הכל. ואז אחרי זה אומרים, אני הולכת למכולת לקנות, אין אוכל בבית. משתמשת בפלסטיק לתה, כי גם אתם כאלה סכומים. אלוהים ישמור אותי, אלוהים. וואי, אלוהים. סבבה. אין לי כוח כבר על החיים האלה. שאבא שלכם נשאר בעבודה עד 1:30. לא, זה לא אומר כלום, זה לא אומר כלום. ומה? הוא עד 1:30, אבל הוא רוצה להישאר, יש לי לו כוח אליכם. ואני נשארת פה, אז תעשו טובה. יאללה. אפשר 1 בלילה. לא, מה? אני בשוק. תדעת עדל שרה, תקומי, לא, אל תלכי לישון. תדעי את המיטה שלך ואת החדר. אם את לא מסודרת, הולך עליך. אין לך מסכים. אין לך כלום, אין לך לצאת עם חברות. איפה גם כן? נועם, מה אתה סוגר לי ככה את הדלת באמצע הפרצוף? סדר את המקלחת. תראה מה שהפה שלך עושה כאן. וואי, הכל אני צריכה לעשות כאן. אני לא מבינה מה קשה להכניס את זה לכאן פשוט. במקום לשים את זה כאן. וואי, אלוהים, ישמור אותי. הנעליים שלך, נועם, תסדר. מה, אתה לא לבד בבית פה. לא יודע איך תגלל את הילדים שלך. לאן אתה יוצא? מה, אני לא מבינה. אחרי זה שלך מבולגן ולא תסדר את השמפו. אתה לא יודע איפה שמת את זה. יאללה, לא, אתה לא יוצא מכאן עכשיו. זהו, אתה לא יוצא. אתה חושב שאתה יוצא? לא, כנס. סדר, אני רוצה לראות אותך מסדרת. עדל שרה, קומי, אני אומרת לך. כסגרת, אין לך מסכים, אין לך לצאת עם חברות, אני מזהירה אותך. מצדי גם לא תלך לבית ספר, ותלמדי בבית. ואת יודעת מה זה ללמוד בבית איתי. יאללה, הופ, לקום. תודה לאל. מה זה? אלוהים ישמור. עם כל הדברים האלה אני צריכה לסבול. יש לכם מזל שאבא שלכם לא פה. אם כבר, הוא היה מעיף אתכם מהבית.